ואני חושבת שלמען החי זה סמל ומופת, וחשוב לי להגיד לכם את זה. אתם סמל ומופת בשגרה. בשגרה, ביומיום, ביכולת לקחת משפחה מהמצוקה, להוציא אותה למקום אחר, בדרך שבה אתם עושים את זה, באמת מתוך מקום של כבוד ולא מתוך מקום של רחמים וקורבנות. אין גופים כאלה בישראל, חשוב שתדעו, אין גופים כאלה שעושים את זה ברמה כזו. ואני חושבת שזה כל כך טבעי שגם במלחמה אתם מהמובילים, גם בחשיבה, גם ביצירה, גם בנגישות, ובאמת אתם נוגעים בכל התחומים, בחיילים, באזרחים, בכל מה שמסביב לזה. אז אני פה קודם כל כדי להגיד לכם תודה גדולה. אני לא רואה שום דבר כמובן מאליו, לא את ההתגייסות, לא את הלב, לא את הנשמה, לא את המקצועיות. אני למדתי להעריך את זה, ואני רוצה לאחל שנחזור לטפל בבעיות רגילות.